נמצאים בערב שבת בראשית, ונתחיל בעזרת השם, דין אדם, נתחיל סדרה חדשה של שיעורים, שהיא תתחיל היום בעזרת השם, שהיא תהיה סביב פרשת השבוע, ובכל פרשה, אפשר לקרוא איזה זוגיות בפרשה, בכל פרשה מפרשות השבוע, לנסות לחפש מימד של זוגיות. בפרשה שלנו זה מאוד מאוד קל, פרשת בראשית, יש את הזוג הראשון, לומדים בפרשה, רואים כמה וכמה דוגמאות בסיסיות וראשוניות ליחסים בין בני זוג, כאשר הפסוק הכי בולט, כשאדם נברא, הוא נברא לבד, ואז הקדוש ברוך הוא אומר, לא טוב להיות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. זה בעצם השם הראשון של האישה, עוד לפני שקוראים לה בשם מסוים, אחר כך אדם יקרא לה אישה, כי מאיש לוקח הזאת, ואחר כך הוא יקרא לה חווה, כי הייתה אם כל חי. אבל עוד לפני הכל הקדוש ברוך הוא, עוד לפני שהשם בורא את האישה, הקדוש ברוך הוא קורא לאישה עזר כנגדו. הערב אנחנו ננסה קצת להתבונן בביטוי הזה, עזר כנגדו. כשאנחנו פוגשים את הביטוי הזה, אז הדבר הראשון שמנצנץ לנו, זה הגרסא דינקותא, פירוש רש"י, שרש"י מפרש את זה במילים בודדות. אומר זכה, עזר. לא זכה כנגדו להילחם. המאמר של חז"ל זה כנגדו להילחם בו. אבל כאן רש"י לא אומר כנגדו להילחם בו, אלא רק כנגדו להילחם. זאת אומרת, אם האישה ביחס לאיש היא כנגדו או שהיא עזר, זה בעצם הכל תלוי באיש עצמו. כמו שאולי הבסיס אצל הרב שרואים, כשמדברים על זוגיות, הבסיס אצל הרב, אצלנו זה הספר שכינה ביניהם. ובספר שכינה ביניהם, ההתחלה של הספר היא באמת סביב מאמר שהגמרא מספרת, הגמרא אומרת שבמערבה, בארץ ישראל, כינסיב אם השאיתתה, כאשר בארץ ישראל אדם היה נושא אישה, היו שואלים אותו, מצא או מוצא? מה הכוונה מצא או מוצא? יש שני פסוקים שמדברים על אישה. פסוק אחד זה מצא אישה, מצא טוב. פסוק שני, הוא מוצא אני מר ממוות את האישה. ואז שואלים את החתן, שואלים אותו, נו, איך אשתך? אשתך מצא או מוצא? ויש הרבה שאלות, מה פתאום אתה עכשיו שואל חתן צעיר? הוא הרי גם מתחתן. זה מה שאתה שואל אותו, אם אשתו היא מצא אישה מצא טוב, או שאשתו היא מוצא אני מר ממוות את האישה. אבל בסופו של דבר, עיקר ההתבוננות היא שהכל הכל תלוי בעצם באיש עצמו, לכן שואלים את החתן. בגלל הפסוק הזה, דברי רש"י, זכה, עזר לא זכה כנגדו, מה זה זכה? זכה זה לא איזו זכות שלא תלויה בו. זכה הכוונה מלשון זיכוך. אם האדם זיכך את עצמו, אז אשתו עזר. ואם הוא לא זיכך את עצמו, אז אשתו היא כנגדו להילחם בו. זה הפירוש הפשוט, הפירוש של רש"י. אבל הפירוש הזה הוא חלק ממכלול. כל פעם שיש לנו מכלול של פירושים, אז אנחנו משתדלים, אצל הרב ככה משתדלים, לעשות פרצוף. מה הכוונה לעשות פרצוף? לקחת את כל מכלול הפירושים ולנסות לסדר אותם במבנה שהכי הכי מתאים. והמבנה שהכי חביב, בדרך כלל לסדר סביבו פירושים שונים, או כל דבר שאנחנו רוצים לסדר, זה המבנה שבו העולם נברא, שזה המבנה של 10 הספירות. ואנחנו עכשיו נתבונן, בעזרת השם, הערב נתבונן בכמה וכמה פירושים, וננסה לראות איך, לאיזה ספירה אנחנו יכולים להתאים בפשטות, להתאים בקלות, את כל אחד מהפירושים האלה. הפירוש הראשון שאנחנו ניגע בו, הוא הפירוש של הרמב"ן. הרמב"ן הוא מגדולי הראשונים, מגדולי הפשטנים, כמה שרש"י הוא פשוטו של מקרא, בא הרמב"ן שיש לו גם פגישה שהוא מפרש את החומש, גם לפי פשוטו של מקרא, אבל יש לו איזה ברייט כעת, יש לו רחבות, רוחב כתפיים שהוא מרשה לעצמו, גם לחלוק על רש"י וגם לפרש באופנים הרבה הרבה פעמים שונים קצת מהפירושים הרגילים. איך הרמב"ן מפרש את עזר כנגדו? הרמב"ן, לפני כן הוא מתייחס קודם כל למילים לא טוב. לא טוב היות האדם לבדו. כאשר הרמב"ן מסביר שהביטוי טוב, כשמסתכלים בסיפור של הבריאה, כשאנחנו מדברים על טוב,
אז אנחנו יכולים להגיד שהכוונה למשהו שהוא מוסרי, למשהו שהוא טוב לזולת וכדומה. אבל הרמב"ן אומר שכאשר השם יתברך, אומר לא טוב היות האדם לבדו, אז הוא לא מתכוון דווקא לטוב מוסרי, לטוב של התנהגות חיובית. הוא אומר שזה לא טוב לקיום העולם. אז בפשטות הייתי יכול לחשוב שלא טוב לקיום העולם, כי באמת, זכר בלי נקבה הוא לא יכול להתרבות. אבל הרמב"ן אומר גם שאי אפשר לומר שהשם ברא את הזכר באופן כזה, ברא את האדם באופן שהוא לא יתרבה. ולכן הרמב"ן הוא אומר, הרי חז"ל מספרים שכאשר אדם נברא, אז אדם, חז"ל קוראים לזה דו פרצופין. מה הכוונה דו פרצופין? שאדם ואשתו הם נבראו בעצם מחוברים גב אל גב, וכל אחד בעצם מסתכל לצד השני. וכאשר השם בעצם ניסר את האדם, עשה לסירה, הוא חילק את האדם ואת אשתו מהגב, ובעצם סובב אותם שהם יוכלו גם להראות אחד לשני את הפנים שלהם, וגם לראות אחד את הפנים של השני. אומר הרמב"ן, שבאם האדם ואשתו היו ממשיכים להיות מחוברים ככה, הוא אומר שלא יכולה להיות מציאות בעצם, שהשם ברא אותם בלי שתהיה הפריה. ולכן הייתה יכולה להיות הפריה גם כשהם היו מחוברים אחור לאחור. אלא מה? זאת הייתה הפריה לא רצונית. בגוף שלנו, רוב הפעולות שהגוף שלנו עושה, פעולות לא רצוניות. המערכות שעובדות בתוך הגוף שלנו, הדופק של הלב, הנשימה, הכבד, הכליות, רוב האיברים שלנו, הם בעצם פועלים שתהיה לנו מודעות לעניין. הם פועלים בצורה שהיא צורה לא רצונית, ככה פועלות רוב המערכות בגוף שלנו. אומר הרמב"ן שאם האדם ואשתו היו ממשיכים להיות מחוברים גב לגב, היו ממשיכים להיות ביחס של אחור לאחור, הייתה הפריה, היו נולדים ילדים, אבל לא היה כאן רצון, לא הייתה כאן, זה פעולה ממילא. כל התהליך של ההפריה היה מתבצע בצורה ממילא, בצורה לא רצונית. ולא היה, לא היה כאן רצון, אז אם ככה מה לא טוב בזה? אם אנחנו אומרים שטוב, הכוונה טוב לקיום של העולם, אז מה לא טוב בזה? שתהיה הפריה בצורה כזאת, בצורה לא רצונית. אומר הרמב"ן, אם זה היה ממשיך להיות בצורה כזאת, אם הפרור הוא לא, יהיה בצורה שהיא לא רצונית, אז זה רק ידרדר הלאה. ולכן אומר הרמב"ן, עיקר העניין שבשבילו הקדוש ברוך הוא החליט להפריד את האדם ואת אשתו, בשביל שפעולת הרביעה, שפעולת הפריה, היא תהיה פעולה רצונית. זאת אומרת, במקום שהם יהיו מחוברים באופן של אחור לאחור, השם מנסר אותם, ככה זה הלשון בחז"ל, והלשון אחרי זה באריכות בעיקר בקבלה, בכתבי אריז"ל יש נסירה, הקדוש ברוך הוא מנסר אותם, והופך אותם שהם יהיו פנים אל פנים, ואז פעולת הפריה תהיה ממילא, אבל אז פעולת הפריה גם תהיה רצונית. המילה שחוזרת, מילת המפתח בפירוש של הרמב"ן, היא המילה רצון. ומכיוון שרצון היא מילת המפתח כאן, אנחנו יודעים שלכל אחת מהספירות נימיות של אותה ספירה. ובכתר כתוב שיש שלושה, הכתר הוא בעצם דבר שהוא מעל החוכמה בינה דעת. ספירת הכתר היא בעצם זה מה הכתר עושה, הכתר הוא מקיף את הראש, הוא לא מתלבש בתוך הראש. החוכמה, בינה ודעת, זה שכל, זה דברים שנכנסים לתוך הראש. אבל הכתר הוא מסמל לנו את כל הדברים שהם לא נכנסים לתוך הראש. את הדברים שהם בעצם מעל השכל. כתוב שבכתר יש שלושה ראשים, יש שלוש בחינות לכתר, שזה אמונה, תענוג ורצון. גם אמונה, גם תענוג וגם רצון. אלה תכונות שיש אותן לכולנו, אבל לא רק שהן תכונות שהן לא שכליות. כל עוד שגם אהבה או שנאה זה גם תכונות לא שכליות. אלא אלו תכונות שהן מעל השכל. בן אדם, אמונה היא במקום ששם איפה שהשכל נגמר, אומרים, האמונה מתחילה. אמונה היא דבר שהוא מעל השכל. זה דבר גם תענוג. תשאל בן אדם, למה יש לך תענוג מאיזה דבר מסוים? בדרך כלל הוא לא ידע להסביר. וגם הרצון, בן אדם רוצה משהו, יכול להיות שהשכל עוזר לו לחשוב למה אני רוצה את הדבר הזה, אבל בסופו של דבר הרצון הוא דבר מעל השכל. לכן את הפירוש של אז, הפנימיות בעצם של הכתר, לכל אחת מהספירות יש פנימיות ברגשות. הפנימיות של הכתר, בכתר יש שלושה מימדים של פנימיות, שזה אמונה, תענוג ורצון. ומכיוון שהפירוש של הרמב״ם בעיקר,
הוא מדבר על הרצון, הוא סביב הרצון, לכן את הפירוש הזה של הרמב"ן, אנחנו נשים אותו, נמקם אותו בכתר, כשאנחנו עושים פרצוף, כל פירוש נמקם אותו בספירה אחרת, אז את הפירוש של הרמב"ן, אנחנו נמקם אותו בכתר. אז שוב, הפירוש של הרמב"ן, שאותו אנחנו מקמים בכתר, הוא בעצם אמירה שזה לא טוב להיות האדם לבדו, מה הכוונה לבדו, שכל אחד עם הפנים לצד אחר, וממילא כאשר כל אחד עם הפנים לצד אחר, אז אין פה יחס של רצון, רצון בהפריה בין האיש לאישה, ולכן צריך לעשות עזר כנגדו. מה הכוונה עזר כנגדו? כנגדו כאן זה שיהיה מולו, כאשר האישה היא לא תהיה מאחורי האיש, אלא היא תהיה מולו. בעצם אז יש פה איזה יחס של פנים בפנים. זה מאוד מאוד מזכיר לנו את לשון הזוהר. בזוהר כתוב, יש בזוהר חלק שנקרא ספרא דצניעותא. בחלק הזה, בספרא דצניעותא, כתוב שהם קוראים לזה סוג של שיווי משקל. זאת אומרת, השם רצה שזה סוג של שיווי משקל בין האיש לאישה. בלשון הזוהר זה עד דלא הווה מתקלה, עד שלא היה משקל, דיינו שיווי משקל של האיש לאישה. לא הוו אשגחן אפין ואפין. הם לא השגיחו פנים אל פנים. ואז ממילא גם אם יהיה ייחוד בין האיש לאישה, גם אם תהיה פעולת רבייה ותהיה הפריה ורבייה, זה הכל, זה לא טוב. למה זה לא טוב? כי אין פה רצון, אין פה בחירה. את הרצון ואת הבחירה, אנחנו רוצים שהם יהיו, וזה הפירוש של הרמב"ן. את הפירוש הבא, שאנחנו נמקם בספירת החוכמה, הוא פירוש של הספורנו. הספורנו גם, הוא פרשן מתקופת הראשונים. הספורנו אומר כזה דבר, הוא אומר שעזרו, הוא אומר, כמו שאדם נברא בצלמנו כדמותנו, דיינו, כשהקדוש ברוך הוא בורא את האדם, הוא רוצה לברוא מישהו שנראה, שדומה לו, שיש לו איזה סוג של שוויון, אי אפשר להגיד שאדם דומה להשם, אבל השם מנסה לברוא את האדם, הוא בורא אותו בצלמנו כדמותנו, ככה הוא רוצה לברוא. אומר הספורנו, אותו דבר, הקדוש ברוך הוא אומר שזה לא טוב שלאדם תהיה בת זוג שהיא לא שווה לו, שהיא לא באותה רמה. חז"ל אומרים שכאשר האדם אמר, זאת הפעם, עצם מעצמי ובשר מבשרי, מה זה זאת הפעם? הגמרא במסכת יבמות ורש"י מביא אותה גם בפירוש שלו על התורה. הגמרא מספרת, היא אומרת שהאדם לפני כן, לפני שהשם ברא לו את האישה, אז הוא התנסה, כתוב שהוא בא על כל בהמה חיה ועוף. הוא התנסה בזיווג עם כל החיות ועם כל הבהמות, אבל זה לא היה זה, לא היה לו שום נחת מזה. הוא הרגיש שזה פשוט לא זה, הוא צריך בת זוג שהיא מישהי ברמה שלו, שיהיה איזה שווי, איזה שוויון. לא שווי חיצוני, לאו דווקא שהיא דומה לו, אלא שווי אינטלקטואלי, שווי ששוב, זה מישהי ברמה שלי. אם אני מחפש בת זוג, לא יכול להיות שבת הזוג שאני מחפש, היא תהיה מישהי שהיא מזן אחר לגמרי. אלא אני מחפש בזוג שיהיה איזה שוויון בינינו, שיהיה איזה סוג של שוויון. ככה הספורנו מסביר, זאת אומרת, במילים הכי פשוטות, שהשם רצה, שוב, זה לא רק מהרצון של האדם, זה בעצם הרצון של השם. השם אומר לו טוב להיות האדם לבדו. הקדוש ברוך הוא אומר שאיש ואישה הם צריכים להיות שווים ברמה, זה רמה שכלית, אותו דבר. אוקיי, הרי האדם, כמו שהאדם נברא בצלם בדמות אלוקים, צריך שגם אשתו תהיה מישהי בצלם בדמות אלוקים. ואז מה יקרה? אז הם גם יוכלו שיהיה להם זר, חי וקיימה. אז הם גם יוכלו שיהיה להם ילדים כמוהם, שגם הילדים הם בצלם אלוקים, בדמות אלוקים. אז זה הפירוש של הספורנו. למה אנחנו עושים את הפירוש הזה בחוכמה? למה דווקא בחוכמה? אז קודם כל כתוב שהפנימיות של הצלם והדמות, שהשם ברא בהם את האדם, זה דווקא חוכמה. כתוב גם בזוהר שחוכמה זה כוח מה, מה בגימטריה זה אדם. יש פסוק, חוכמת אדם תאיר פניו, יש קשר הדוק בין החוכמה לבין האדם. דבר נוסף, שגם עצם המושג שוויון שייך לחוכמה. הזכרנו קודם שיש פנימיות, לכל אחת מהספירות יש לה פנימיות. הפנימיות של החוכמה היא ביטול. זו התחושה בנפש, שוב, בספירות קוראים לזה חוכמה, אבל התחושה בנפש, שהחוכמה מעוררת אצלי, היא תחושה של ביטול. ביטול זה קשור דווקא לשוויון. את הפסוק המוכר מאוד, שיוויתי השם לנגדי תמיד, אז הבעל שם טוב מסביר מה זה שיוויתי השם, זה מלשון שוויון. שאני צריך להתייחס שכל מה שהשם מזמן לי, אני צריך להרגיש סוג של שוויון נפש ביחס אליו. לא אדישות, אבל שוויון נפש.
עד כדי כך שהיה חסיד גדול, קראו לו רבי אלעאי מפריץ', והוא כותב בחריפות, יש לו, הייתה לו חריפות חסידית, הוא אומר שמי שאין לו בנפש מידת ההשתוות, שבנפש אם משבחים אותו, התחושה אצלו היא תחושה אחרת, הוא לא מרגיש שיוויתי השם לנגדי תמיד, הוא אומר, אחד כזה אפשר לשרוף אותו עם החמץ בפסח. למה, מה זה חמץ? חמץ זה ישות, זה גאווה, וההפך של חמץ זה מצה, זה ביטול. זאת אומרת, אז אנחנו ממש רואים שמידת ההשתוות, העניין של מידת ההשתוות, זה העניין של הביטול, שזה הפנימיות של החוכמה. ולכן אנחנו את הפירוש הזה של הספורנו, נשים אותו בספירת החוכמה. שני הפירושים שהזכרנו, הפירוש של הרמב"ן והפירוש של הספורנו, זה פירוש של פרשנים ראשונים. הפירוש השלישי, אנחנו נקפוץ כמה מאות שנים קדימה, זה פירוש של אחד מגדולי החסידות. בעל האוהב ישראל, קראו לו רבי אברהם יהושע אשל מאפתא. והוא מסביר, הוא אומר, למה בעצם השם ברא את האישה? מה לא טוב בכך שאדם יהיה לבדו? למה צריך עזר כנגדו? אומר האוהב ישראל, אומר, האישה נבראה בשביל להיות סוג של ראי לאדם. למה אדם צריך ראי? הוא צריך לעשות תשובה. צריך לחזור בתשובה. הוא אומר, זה לא טוב, השם אומר, לא טוב להיות האדם לבדו. בן אדם, אם הוא יהיה לבד, הוא אף פעם לא יראה את הבעיות שלו. כתוב שכל נגעים אדם רואה חוץ מנגעי עצמו. בן אדם לא רואה את הבעיות שלו, הוא לא רואה מה לא בסדר אצלו. השם בורא לו אישה, בשביל שאם הוא יהיה לבד, אז כל החיים הוא יחשוב שאני מושלם, אני פרפקט, אני בן אדם הכי מושלם. האישה, לא מדובר כאן שהיא דווקא תאיר לי. היא תשקיע. כאשר אני מסתכל על אצל האישה, אם אני רואה אצלה, למשל, איזה חיסרון וכדומה, אני צריך להבין שהחיסרון הזה הוא בעצם שיקוף של פגם שיש אצלי. אוקיי, אשתי היא בעצם היא הרגיש שלי, שמשקף לי את ההתנהגות שלי, שמשקף לי את המידות שלי. ובעצם הראי הזה אומר לי, מה אני צריך לנקות בפנים, מה אני צריך לתקן אצלי. וזה הזכות הגדולה, בן אדם שבאמת באמת זוכה, כשהוא רואה אצל אשתו, הרבה פעמים רואים את זה, כשיש לפעמים כל מיני בעיות של זוגיות. וזוג מגיע לפעמים לייעוץ וכדומה, היה יהודי, קראו לו רובן דונין, שהוא באים אליו זוגות עם בעיות של שלום בית. אז אם האישה הייתה טוענת דברים כנגד האיש, או אישה הייתה טוענת כנגד האישה, הוא אומר, אני אף פעם לא ראיתי חמור שהתחתן עם יונה צחורה. בן אדם לא יכול לבוא ולהגיד, אצלי הכל בסדר וכל הבעיות שם. כשבן אדם באמת זוכה, אז הוא מבין שכל הבעיות שהוא רואה אצל אשתו, כל הבעיות שהוא רואה בצד השני, זה בעצם סוג של שיקוף שאשתו משקפת לו את כל הבעיות אצלו. ואם הוא בן אדם פיקח, פיקח זה אחד שמבין דבר מתוך דבר, לראות אצל אשתו את כל נגעי עצמו, זה יעורר אותו לתשובה. זאת אומרת, אומר האוהב ישראל, מאת השם ברא את האישה, בשביל שאדם יעשה תשובה. לכן קוראים לה עזר כנגדו. מה זה כנגדו? זה מולו. היא בעצם סוג של ראי שעומד מולו, והוא רואה את עצמו בתוכה. וכך הוא זוכה לעשות תשובה. מה עם האישה עצמה? כשהאיש עצמו מתעורר לתשובה, הרי אי אפשר לבוא להגיד, היא התחתנה רק בשביל לקבל את כל הבעיות שלי, רק בשביל לשקף לי את כל הבעיות שלי, רק בשביל זה היא התחתנה איתי. בוודאי שקצת לא נעים להגיד כזה דבר. אלא באמת זה יחס של הדדיות. כשאני אתעורר לעשות תשובה, התשובה שלי, ההתעוררות שלי לתשובה, היא תעורר גם את אשתי לעשות תשובה. את הפירוש הזה אנחנו נשים בספירת הבינה, כתוב שבכלל חזרה בתשובה זה דווקא בספירת הבינה. יש פסוק, ולבבו יבין, יבין מלשון בינה, ושב ורפא לו. אז החזרה, כל העניין של החזרה בתשובה מגיע מתוך התבוננות, שמגיע מתוך ספירת הבינה. זה הפירוש של האוהב ישראל, מאפתא הקמנו אותו בספירת הבינה. הפירוש הבא הוא פירוש של אור החיים הקדוש. אומר אור החיים הקדוש, הוא אומר פלא גדול. הוא אומר, מה ההבדל בין בן אדם לבהמה? אומר שלבן אדם יש לו בת זוג אחת, שהוא מכיר אותה והוא לא מחליף אותה. אצל בעלי חיים זה לא ככה. גם אם יש אולי בעלי חיים אומרים שציליונים, אולי שזה נאמנות, גם אם יש איזה נאמנות, אצל בעלי חיים זה משהו שהוא לא קשור לבחירה שלהם, הוא לא קשור להכרה שלהם. אוקיי, אז הוא אומר,
אעשה לו עזר כנגדו, ככה הוא החיים הקדוש מסביר. הוא אומר, זה ההכרה של הבן אדם, שהבן אדם יודע לזהות מבת הזוג שלו. אצל בעלי חיים זה לא משנה. אוקיי, זה לא כל כך משנה מי תהיה בת הזוג, יש זכר, יש נקבה. בסדר, זה לא, זה זכר והנקבה, הוא יכול להיות איתה, יכול להיות איתו, עיקר שיתרחש הפריה, שהם יעמידו צאצאים, אצל חלק מבעלי החיים, אולי גם שני ההורים, יש להם איזה סוג של שותפות בטיפול בצאצאים, אבל אצל בעלי חיים אין זיהוי והכרה של בת הזוג. אצל האדם יש, הסיבה העיקרית שאצל האדם יש איזה הכרה, שאדם יודע לזהות מבת הזוג שלו וגם יישאר נאמן אליה, כי הוא מרגיש שזוהי, זו בת הזוג שלי, זה בגלל שבאמת בת הזוג של האדם נבראה ממנו. כמו שאנחנו, זאת הפעם עצם מעצמי, ובשר מבשרי לזאת יקרה אישה, כי מי שלוקחה זאת? אצל בעלי חיים זה לא ככה. בעלי חיים נבראו מהאפר, גם הזכרים, גם הנקבות, כולם יש להם את אותו שורש, את אותו מקום. אצל בן אדם יש לו בת זוג אחת, יש לו אישה אחת. אז עוד פעם, לפי מה נמקד את הפירוש של אור החיים הקדוש, אומר, אצל בני אדם, לעומת בעלי חיים, יש בחירה. ומתוך הבחירה הזאת, יש גם הכרה. אני יודע להכיר, ואני יודע לזהות מי באמת האישה הזאת. מילת המפתח כאן היא הכרה. האיש מכיר באשתו, והיא מכירה בו. אוקיי, הוא מכיר שהיא שלו והוא שלה, והיא מכירה שהיא שלו והוא שלה, ובעצם ההכרה הזאת, זה גם מה שבונה את הנאמנות אצל בני הזוג. את הפירוש של אור החיים, ההכרה הזאת, איפה אנחנו רואים את הדעת ביחס להכרה? מיד אחרי הסיפור של חטא עץ הדעת, אז כתוב, ואדם ידע את חווה אשתו. זאת אומרת, היחס של האדם לאשתו זה יחס של ידיעה, ההכרה הזאת היא נקראת ידיעה, ואותה אנחנו נשים בספירת הדעת, את ההכרה. אז בואו רק נחזור על הפירושים שאנחנו ראינו עד עכשיו. אנחנו ראינו את הפירוש של הרמב"ן, שעזר כנגדו, הכוונה שצריך שיהיה רצון לקשר, רצון לזיווג בין בני הזוג. אנחנו ראינו, אצל הספורנו ראינו שהכוונה שעזר כנגדו, דהיינו, שבת הזוג צריכה להיות שווה לאדם. ראינו את הפירוש של האוהב ישראל מאפתא, כנגד ספירת הבינה, שהאישה היא בשביל לעורר את האדם לתשובה, היא הראי שמשקף לו את המציאות שלו. ועכשיו הפירוש של האור החיים הקדוש הוא פירוש שעזר כנגדו הכוונה שהוא יכיר בה, שתהיה הכרה בבני הזוג, שאיש יכיר, יבחר באשתו ויזהה אותה ויכיר אותה, וגם היא תכיר בו. ההכרה הזאת היא בעצם אותה שמו כנגד ספירת הדעת, זה ואדם ידע את חווה אשתו. אנחנו עוברים, אז בעצם זה המבנה של כתר, ואז היה לנו חוכמה, בינה ודעת, אנחנו עוברים עכשיו לרגשות. הרגשות זה הספירות שנקראות מורגש, חסד, גבורה ותפארת, הפנימיות שלהם זה אהבה, יראה ורחמים בהתאמה. הפירוש הבא זה פירוש של החסד, זה הפירוש גם של אחד מגדולי הראשונים, הרד"ק, רבי דוד קמחי. אנחנו מכירים את הפירוש שלו בעיקר מהנח, אבל יש לו גם פירוש על התורה. והרד"ק כותב שמה זה עזר כנגדו? שהאישה צריכה להיות, אפשר לקרוא את זה בשתי צורות ניקוד, הוא כותב ח' ו' ר' ה'. כשאני קורא את זה, דבר ראשון אני יכול לחשוב שהכוונה, אולי שהאישה צריכה להיות החברה שלו. אבל אחר כך גם מבינים מהמשך הפירוש שלו שהאדם הוא זקוק לחברה. זאת אומרת שהאישה היא צריכה להיות לא רק חברה, אלא גם סוג של חברה של האדם. ככה הרד"ק מסביר. אנחנו יודעים שאו חברותה, או מיטותה. אי אפשר להסתדר בלי חברה, לפחות אצל בני אדם. קשה מאוד להסתדר בלי חברה. אומר הרד"ק, אומר שהשם ברא, השם ראה, שוב זה גם מאוד מאוד קרוב לפשט, לא טוב להיות האדם לבדו. מה הכוונה לא טוב להיות האדם לבדו? שזה לא טוב, שאדם הוא בבדידות. נכון, יש אין ספור חיות ובהמות ועופות בעולם. אבל כל הבעלי חיים שבעולם לא יכולים להיות חברה אמיתית לאדם. בעצם האישה היא צריכה להיות חברה של האדם. היא נבראה בשביל להיות חברה עבור האדם.
שוב, הספורנו אמר משהו קצת קרוב, הספורנו דיבר על זה שיהיה איזה שוויון. אבל כאן הרד"ק מדבר יותר מזה שצריך שתהיה חברה. והחברה הזאת היא צריכה להיות מישהו באמת שהיא ברמה של האדם. למה את זה אנחנו מסדרים כנגד הסתכל החוכמה, את הפירוש הזה? אז כשאנחנו מסתכלים, באוניברסיטה גם לומדים את מדעי החברה, סוציולוגיה למשל, זה במדעי החברה. אצל הרב גינסבורג יש סדר איך צריכה להיות אקדמיה מתוקנת. הוא מסביר איפה מסדרים גם את כל סוגי המקצועות שלומדים באקדמיה, גם אותם הוא מסדר בצורה של פרצוף. ואת מדעי החברה שמים דווקא בחסד. פסיכולוגיה, שזה לא בדיוק מדעי החברה, זה הכרה, זה קשור דווקא לדעת. אבל סוציולוגיה היא שייכת דווקא למדעי החברה, דווקא לחסד. אז שוב, זה הפירוש של הרד"ק, שאיך הרד"ק מפרש את העזר כנגדו, מסביר הרד"ק שעזר כנגדו, הכוונה שהאישה היא נבראה כדי שתהיה חברה לאדם. שהוא לא יהיה לבד, שתהיה לו חברה, שהיא תהיה חברה, היא תהיה החברה הכי טובה שלה, וככה תהיה החברה. אז זה הפירוש של הרד"ק, שהוא בעצם כנגד ספירת החסד. אנחנו עוברים לגבורה, וכאן הפירוש שאנחנו כבר הזכרנו אותו קודם, בהתחלה, שזה הפירוש של רש"י, זה הגרסא דינקותא שלנו, מהחומש, מהגן, מהכיתה. כתוב בקבלה, כתוב שספירת הגבורה היא נמצאת בהיכל הזכות, ככה כתוב בזוהר ובעץ חיים, שיש היכל שנקרא היכל הזכות. אני חושב שזכות וגבורה אלה דברים אחרים, אבל זכות זה אותו היכל, ככה כתוב, ששם דנים את האדם. דנים את האדם אם יש לו זכות, אז ככה וככה, ואם אין לו זכות, ככה וככה, זה נקרא היכל הזכות, זה ההיכל שבו דנים את האדם. וזה בדיוק מה שרש"י אומר. רש"י מסביר מה זה עזר כנגדו. הוא אומר, יש פה עזר, יש כנגדו. לכאורה יש כאן איזה סוג של עימות בין שתי מילים שונות. יש כאן שתי מילים בעלות משמעות שונה. עזר זה עזרה. וכנגדו זה מלשון התנגדות. ולכן רש"י חייב לבוא ולהגיד שבאמת זה או עזר או כנגדו. אם הוא זכה, אם הוא זיקח את עצמו, אז אשתו באמת היא עזר. ואם הוא לא זכה, אז אשתו היא כנגדו להילחם. זה התודעה בעצם של היכל הזכות, שהכל תלוי בזכות שלך. ושוב, זכות זה לא כמו שהיום אומרים לזכות בלוטו, לזכות באיזה משהו שהוא לכאורה לא שייך, אלא זכות היא תלויה בי, אין לי, אני לא יכול. אם יש לי איזה בעיה, אם אני מרגיש שאשתי נלחמת בי, זה אך ורק בגלל שאני לא זכיתי, דיינו שאני לא זיקחתי את עצמי, שאני לא הבאתי את עצמי למקום של זכות. עכשיו, עוד דבר מעניין, שרש"י, לפחות פה בחומש, בגמרא אולי רש"י מפרש אחרת, אבל פה בחומש, רש"י הוא לא כותב שלהילחם זה להילחם בו. רש"י אומר, זכה עזר, לא זכה, כנגדו, להילחם. מה זה יכול להיות להילחם? זה לא רק אצל בן אדם שהמצב שלו הוא מצב מאוד מאוד שלילי. אפשר גם לפרש שהאישה היא עוזרת לאדם במלחמות שלו. לכל אחד יש לו את המלחמות שלו. יש צדיקים לא מזמן הרב, דיבר על זה גם, יש צדיקים שאצלם הכל זה במלחמה, שום דבר לא הולך אצלם חלק, הכל זה מלחמות. יש בינונים, אנחנו יודעים שבינונים זה איש, כמו שהאדמו"ר הזקן מסביר בתניא, שבינוני הוא יהודי כזה שכל החיים שלו זה מלחמה אחת גדולה. מלחמה של התמודדויות. אז אפשר גם לבוא ולהגיד שאם הבן אדם זכה, אז ייקח את עצמו, אז אשתו היא עזר, אין לו שום מלחמה בחיים. והכל חלק, ואשתו היא עוזרת לו במהלך החלק. אם הוא לא זכה, אם הוא עדיין רק בינוני, הוא עדיין לא צדיק, אז אשתו נלחמת, היא עוזרת לו להילחם, היא עוזרת לו להתמודד בכל ההתמודדויות שיש לו, בכל המלחמות שיש לו. וזה גם כמובן אם בן אדם הוא לא צדיק וגם לא בינוני, אלא ברמה פחותה בעצם, שהוא באמת לא זיקח את עצמו, אז האישה מתקנת אותו במלחמה שלה. מוסבר בהרבה הרבה מקומות ש... עיקר הזיכוך, הדבר העיקרי שצריך לזכך, הבעיה העיקרית של כולנו זה האגו שלנו. ואישה טובה, זו אישה שהיא רואה שקצת, שהאגו של בעלה קצת עולה, ישר מורידה לו את האף, ישר מבטשת אותו בלשון החסידות. וזה לטובתו, זה העזר האמיתי שלו. כשאישה מרגישה שהישות של בעלה קצת מתגברת, אז ישר נלחמת, מורידה לו את האף. זה אפילו סגולה ש... באחד השיעורים הרב גינסבורג המליץ לבחורים,
כלומר, זוג נפגש, אוקיי, יוצאים לפגישה, בחור ובחורה, הבחור רוצה לדעת, האם היא הזיווג האמיתי שלי או לא. אז הרב אומר, איך תזהה? תנסה קצת להתגאות. אם אתה תראה שברגע שאתה מתגאה, אם כשאתה מתגאה, אז היא ככה, היא מטפחת לך את האגו, היא תופחת לך סימן שהיא לא בת הזוג שלך. אבל אם ברגע שאתה קצת משוויץ, היא נכנסת בך ומוציאה לך את כל, את כל האוויר מהבלון הנפוח שלך, סימן שהיא בת הזוג, והוא גם סייג, צריך להיזהר. כי לפעמים היא יכולה לקחת את זה כל כך ברצינות ולהחליט שהיא עוזבת. אז עיקר המלחמה שהאישה נלחמת באיש עצמו, בשביל לעזור לו בסופו של דבר לזכף אותו, זה בדיוק הנקודה הזאת, נקודת האגו שלו. זה המקום שבו האישה בעצם היא מתקנת אותו. זה אולי מקום להכניס סיפור שמספרים אותו בתור בדיחה וכדומה, אבל זה סיפור עם הרבה הרבה אמת, עם הרבה אמת פנימית. מסופר שפעם אחת היהודי שהתאלמן, טוב, צריך להתחתן שוב, יש לו כנראה כבר היו לו ילדים וכדומה, צריך להתחתן שוב. הוא אמר, איך אני אבחר את הזיווג השני שלי? הוא נזכר במאמר חז"ל. כתוב שכל מי שיש לו אישה רעה, אינו רואה פני גיהנום. הוא אומר, טוב, אני כבר מבוגר, מי יודע מה הייתי מחר מחרתיים. אז יש לי סוג של תעודת ביטוח. מה תעודת הביטוח שאני יכול לרכוש? אני יכול לחפש איזו אישה שהיא ככה, אישה רעה. הלך, פנה לשדכנים, עד שמצאו לו, אמרו לו, זאתי, מישהי מחשפה עם תעודות, גרושה פעם שלישית, אישה רעה עם המלצות. טוב, הוא נפגש איתה, פגישה, שתיים, זה המחליט, בסדר, אם היא באמת כזאת אישה, כמו שכולם מבטיחים, אז אני אתחתן איתה. הוא מתחתן, בבוקר מחרת החתונה, חוזר בבוקר מהתפילה, מחכה לארוחת בוקר, אשתו יושבת עם חיוך, בוקר טוב בעלי היקר, מה שלומך, יושבת, מדברת איתו, הוא אוכל ושוטר, בסדר, הוא מחכה, הוא רוצה לראות איפה הבטיחו לו שהיא אישה רעה, אבל הוא לא רואה את כל מה שהבטיחו לו. טוב, אומר, אולי זה ככה, זה הימים הראשונים, אולי עדיין לא שם. עוד יום, יומיים, אבל אשתו נופת סופים, אפילו עם אשתו הראשונה לא היה לו חיים כאלה מאושרים. טוב, הוא מחכה כבר שיגיע הפיצוץ הראשון, שיגיע אותו מקום, שבו יתגלה כל הבעיות שהבטיחו לו. וזה לא קורה. אחרי כמה שבועות הוא כבר מרגיש קצת יותר בנוח איתה, כבר יותר נעים איתה, ובאמת מאוד נחמד לו איתה. אז הוא באיזה רגע של קירוב דעת, הוא יושב איתה, מדבר איתה, אומר לה, את יודעת, מה אני אגיד לך? זה דווקא מאוד מעניין. דווקא לפני שהתחתנו, סיפרו לי עלייך כל מיני סיפורים, אמרו לי שאת אישה שמאוד קשה לחיות איתה, שאת אישה מאוד רעה, זה דווקא אני רואה שהסיפורים האלה לא היו נכונים. אז היא אומרת לו, מה אתה חושב? שאני לא יודעת למה התחתנת איתי? רצית להינצל מגיהנום, נכון? נראה לך שאני אציל אותך מגיהנום? נראה לך שאני אתנהג אליך בצורה רעה, ואני אציל אותך מגיהנום? בחיים לא. בחיים לא, אני אהיה טובה אליך, ונתנהג אליך נחמד, בצורה הכי נחמדה. ואתה את הגיהנום שלך תקבל. אז אפשר לספר את זה בתור סיפור משעשע, בתור בדיחה. אבל כשקצת מתבוננים בסיפור, חוץ מאשר, שוב, הסוף הזה, למה באמת אשתו מתנהגת בצורה נחמדה אליו? רק בגלל שהיא רוצה שהוא יקבל גיהנום? לא, אבל ברגע ש... גנם צריך להבין שכל ההתנגדות שהוא מרגיש מאשתו זה בעצם בשביל לתקן אותו. ברגע שהוא מוכן לקבל את זה על עצמו, שהוא מחליט, הוא אומר, אני מוכן, אני מוריד את האף שלי, מוריד את האגו שלי, אני מוכן להתחתן עם אישה כזאת, עם כל ההמלצות שסיפרו לי, עם כל ההבטחות שהבטיחו לי על האישה הזאת, אז במילא הוא כבר לא צריך את זה. כל התיקון הזה לא נצרח, הוא לא צריך בעצם את התיקון הזה. אז שוב, הבן אדם צריך להבין שהכנגדו הזה זה גם סוג של עזר. גם הכנגדו, גם הלהילחם, זה סוג של עזר. והכנגדו הזה, זה גם יכול להיות גם דבר חיובי. זה דבר מאוד מאוד מעניין שאפשר, קודם כל, מלחמה, להילחם, זה גם לישון לחם. האישה היא זאת, כמו שיש בתנא דבי אליהו, שכמה טובה צריך להכיר לאישה, שאדם מגדל חיטה, אז הוא חיטים כוסס, מה אוכל ככה את החיטה, מה פתאום, אשתו תאכלת, נכנה לו לחם,
אשתו מכינה לו את הכל. וזה גם סוג של מלחמה. אבל המלחמה הזאת היא גם סוג של עזר. יש עוד איזה ביטוי מאוד, אפשר להסתכל קצת אם רוצים, אם אוהבים רמזים, להסתכל על הביטוי עזר כנגדו, להתבונן רק באותיות שהן אותיות המסגרת. דהיין ראשי תיבות והסופי תיבות. ראשי תיבות של עזר כנגדו זה עין וכך. או נסתכל אפילו לכל המילים. המילה הראשונה בעזר היא עין, המילה האחרונה בעזר היא רש, המילה הראשונה בכנגדו היא כך, והמילה האחרונה היא וב. מה שאנחנו מקבלים מכאן, אם מסתכלים, המילה שיוצאת כשקוראים את הראשי תיבות וסופי תיבות זה ערכו. בכל התורה כתוב בעין רש כף וב מופיעות בכל מיני סוגי ניקוד, אבל בניקוד הזה ערכו, זה מופיע פעם אחת. איפה זה כתוב? זה כתוב ביחס ללחם הפנים, וערכת את ערכו, שעורכים את זה שולחן ערוך, עורכים על השולחן שתי מערכות של לחם הפנים. טוב, אפשר עוד לדבר הרבה, עוד הרבה זמן לזה, אבל דווקא שגם מלחמה זה קרב, למשון קירוב, זה גם חלק בעצם מיחס של קרבה בין איש לאישה. אבל בואו נמשיך הלאה לפירושים הבאים שיש לנו. אז שוב, את הפירוש שכנגדו זכה עזר, לא זכה כנגדו להילחם, הוא הפירוש של רש"י, סידרנו אותו בספירת הגבורה. הפירוש הבא, הוא פירוש של רבנו בחיי, שהוא גם היה אחד מגדולי הראשונים אחרי הרמב"ן, והוא מתחיל עם הרמב"ן, רבנו בחיי הוא מצטט את הרמב"ן, הוא יוצא מאותו כלל גדול, אמרנו שהפירוש של הרמב"ן הוא בכתר, אנחנו יודעים שספירת הכתר היא קשורה לספירת התפאר. אז הוא מתחיל עם דברי הרמב"ן, רבנו בחיי מתחיל עם דברי הרמב"ן, הוא אומר שהשם בעצם רצה שהם יראו אחד את השני, שיחס של אחור, שיש פה זוג שמנהלים, חיים, אבל בלי לראות אחד את השני, זה נקרא יחס של אחור באחור. זה אגב גם יכול להיות גם אצל בני זוג היום. גם אחרי שהקדוש ברוך הוא ניסר את האיש ואת אדם ואת האישה, עדיין יש היום אנשים שמנהלים סוג של חיים שהם בעצם לא רואים, חיים של אחור באחור, חיים שהם לא רואים בהם את בת הזוג, שבת הזוג לא רואה אותם. רבנו בחיי מסביר שוב, הוא מתחיל עם דברי הרמב"ן, הוא אומר שהשם רוצה קודם כל שהם יראו אחד את השני, שהם יסתכלו אחד על השני, יהיו פנים לפנים, שלא יהיו, יחס של אחור באחור זה יחס של נפרדות. הוא רוצה שהם יראו אחד את השני. ואז הוא מסביר, כשהוא ממשיך אחר כך, הוא אומר, אז מה זה העזר כנגדו? אוקיי, זה לא טוב שהם לא פנים בפנים, זה לא טוב שהם במציאות של אחור באחור, שלא רואים אחד את השני. אבל אז מה זה יהיה העזר כנגדו? אז הוא אומר שהעזר כנגדו, שהאישה נבראה, בשביל שלאיש יהיה לו למי לדאוג, יהיה לו על מי לרחם, זה פלא פלאים. זה מאוד מעניין, רבי נחמן, אנחנו עדיין, השבוע שעבר היה יהודה של רבי נחמן, רבי נחמן הוא אומר, שהאיש הוא צריך את כל הרחמים שיש לאיש, הוא צריך לעורר אותם דווקא על אשתו. אומר רבי נחמן, שעיקר הרחמים של האיש, הם רחמים דווקא על האישה. רבי נחמן לא כותב, אבל זה גם לצד השני, בוודאי שגם האישה יודעת טוב טוב לרחם על בעלה. עיקר הרחמנות של האישה זה על הבעל, עיקר הרחמנות של הבעל זה על אשתו. אם נחפש מילה אחרת לרחמנות, נוכל להגיד דאגה. האיש דואג לאשתו, יש לו אישה בשביל שיהיה לו למי לדאוג. האישה היא דואגת לבעלה. זה גם בעצם כשבני זוג מתחתנים, אז הם חותמים, הבעל חותם על מסמך שנקרא כתובה, ובכתובה מה כתוב? עכשיו שהוא מתחייב לדאוג לה בגשמות, זה נקרא לדאוג לה. הוא דואג לפרנס ולחלקל ולזום, כל מה שכתוב בכתובה הוא מתחייב לדאוג לה בגשמיות, של האוכל, של הבגדים, של כל מה שהוא צריך. אומר רבנו בחי, בשביל זה האישה נבראה, וגם בשביל זה האיש נברא לאישה. זה לא טוב שאתה לא מרגיש שיש לך מישהו שאתה צריך לרחם עליו, שאין לך מישהו לדאוג לו. אשתך נבראה, שיש לך למי לדאוג. וגם היא בעצם עיקר הדאגה שלה, זה דאגה אליך, שהדאגה הזאת, היא מגיעה מתוך רחמים, זה שהאיש והאישה דואגים אחד לשני, זה מגיע מתוך רחמים, ורחמים זה הפנימיות, כמו שהסברנו קודם, שיש פנימיות לכל אחת מהספירות, פנימיות התפארת היא הרחמים, רחמים זו המזיגה הנכונה בין החסד לגבורה, בין האהבה והיראה, זה הרחמים. בנצח ועוד, נצח ועוד הרבה פעמים, יש שתי ספירות שהולכות ביחד.
ככה גם כתוב שבעולם התוהו, בהתחלה שהייתה רע, זה הנצח ועוד היו בתור ספירה אחת. וכאן באמת אנחנו ניקח פירוש אחד ונשים אותו גם בנצח וגם בהוד. הפירוש הזה זה פירוש גם של אחד מגדולי הפשטנים הראשונים, אבן עזרא, רבי אברהם אבן עזרא. והוא אומר, מה זה לא טוב להיות האדם לבדו? אעשה לו עזר כנגדו. הוא אומר בעצם מה ששלמה המלך אומר בספר קהלת במשפט אחד, פשוט אומר, עזר כנגדו זה פשוט טובים השניים מן האחד. הוא גם מתחיל קצת כמו הרמב"ן, אבל הוא ממשיך קצת לכיוון הזה. מה זאת אומרת? הוא אומר, האישה נבראה בשביל שאפשר לשתף פעולה. יש דברים בעולם, חייבים שיתוף פעולה בשבילה. אוקיי, איך שלמה המלך אומר בקהלת, קראנו את זה עכשיו בסוכות. אומר, טובים השניים מן האחד, אומר, אפילו בשביל להתחמם, הוא אומר שבאדם לא יכול להתחמם לבד, צריך בצוג בשביל להתחמם, צריך בצוג באופן כללי לשיתוף פעולה, כל דבר שעושים, צריך לעשות אותו באופן של שיתוף פעולה, שזה מאוד מאוד מתאים לנצח ועוד. בגוף האדם, כמו שאומרים בפתח אליהו, אז ספירת הנצח וספירת ההוד הם כנגד שתי הרגליים. ואת עיקר שיתוף הפעולה בגוף רואים בשתי הרגליים. יש מלא דברים שאפשר לעשות עם יד אחת, אבל ללכת עם רגל אחת זה בלתי אפשרי. עיקר שיתוף הפעולה הוא בספירת הנצח וספירת ההוד. זה מאוד מעניין שגם בשמות הקדושים, אז השם שקשור גם לנצח וגם להוד, זה שם צבקות. והשם הזה שם צבקות, שהוא קשור גם לספירת הנצח, גם לספירת ההוד, כתוב אצל האריזל, שאם כותבים צבקות באטבה, שזה קשור מאוד לשנה שאנחנו נמצאים, בשנת ה' אלפים, תף, שין, פי א', אם אנחנו נכתוב צבקות באטבה, שנקבל את אותיות ה' שין, תף, פי א', שזה מלשון שיתוף. נצח ועוד, זה לשתי הרגליים שבהם השיתוף הכי קיים, וגם בין בני זוג, הפירוש של אבן עזרא, הפירוש שמדבר מדבר על עזר כנגדו, על שיתוף פעולה, אז זה הפירוש שהכי הכי קשור באמת לנצח ולעוד. אבן עזר אומר שכל, שוב, שבן אדם אולי יכול קצת להסתדר פה, להסתדר שם, אבל אומר אבן עזר שאת כל הדברים שאדם יעשה לבד, הוא יעשה אותם יותר טוב ביחד, יותר טוב עם בת זוג. אפשר לראות פה עוד פלא מאוד יפה, שגם אם כבר אוהבים רמזים, אם כבר הזכרנו את כתב אטבש, נסתכל על המילה עזר כנגדו, שתי מילים עזר כנגדו, איך נכתוב אותם באטבש? את האות עין נכתוב בתור זין, ואת זין בתור עין, את רש נכתוב בתור גימל, ואז יש לנו כנגדו, כף זה למד, באטבש, נון, תת, רש, סליחה, גימל היא תהיה רש, דלת תהיה קוף, וו תהיה פי. מקבלת אותיות זין, עין, גימל, למד תת רש קוף פי. אם נעשה את הגימטריה של האותיות שעשו לנו באטבש, נקבל 499. מה זה 499? צבקות שהן צבקות, צדיק ב' א' ו' ת'. זה רק בשביל מי שנהנה מהגימטריות, בשביל הפלאים שבגימטריה. אז עוד פעם, אבן עזרא אומר שהאישה נבראה בשביל שאפשר לעשות דברים ביחד, שאפשר לשתף פעולה, שזה משהו, הוא אומר, הרצון שלו זה טובים השניים מן האחד, שזה עוד רמז יפה למי שאוהב רמזים, אנחנו אוהבים רמזים, עזר כנגדו פלוס טובים השניים מן האחד, זה שווה אשת חיים מימצא. מה העיקר שיתוף הפעולה שאיש ואישה משתפים, שעיקר הדבר שאיש ואישה עושים יחד? זה בעצם שיתוף פעולה בחינוך הילדים, בכל מה שקשור לילדים. בשביל ללדת ילדים צריך שיתוף פעולה, בשביל לגדל את הילדים צריך שיתוף פעולה, וזה בעצם, אלה בעצם, כתוב שנצח ועוד טרן שוק עם שתי רגליים, אז בעצם איש ואישה הם כמו שתי רגליים, הם בעצם ביחד משתפים פעולה בפעולה המשותפת הזאת, שילדים בעצם הם הפעולה המשותפת של ההורים. הפירוש הבא, אנחנו שוב קופצים לחסידות. אנחנו קופצים לעבודת ישראל, ספר עבודת ישראל הוא ספר שכתב אותו המגיד מקוז'ניץ, המגיד מקוז'ניץ הוא היה מגדולי התלמידים של הרב המגיד ושל הרב רב מיילך. אנחנו יודעים שאחד הדברים שאדמור הזקן תיקן זה סידור התפילה. אדמור הזקן סידר את התפילה, את נוסח התפילה, ברר אותו מתוך 60 סידורים, ומי שעזר לו בעבודה הזאת זה היה המגיד מקוז'ניץ.
אז הוא בספר של עבודת ישראל אומר משהו, זה קצת מזכיר לנו, אבל זה לא בדיוק את מה שאומר אוהב ישראל מאהבת. הוא אומר את זה שכל העניין שבשבילו נבראה האישה, שזה לא טוב להיות האדם לבדו, שיש לו עזר כנגדו, בשביל לעזור לאדם לתקן את ספירת היסוד. ספירת היסוד זה הברית, אומר כל העניין, כל התפקיד שבשבילו נבראה האישה, אומר זה תיקון הברית. היסוד זה ספירה שמצד אחד שמה זה החיבור של האיש והאישה, אוקיי, של מימוש הקשר הכי עמוק ביניהם, הוא דווקא בספירת היסוד. ולאום מלאום יאמץ, דווקא שמה יש גם את היצר הרע של התאווה, שצריך לתקן אותה. כל זמן שאדם לבד הוא לא יכול לתקן את התאווה הזאת. זאת אומרת, דווקא כשיש שניים, מה הייתי חושב? הייתי חושב, שכשהוא אומר שאישה היא בשביל לעזור לאדם בתיקון הברית שלו, אז איזה סוג של, יש לו פת בסלון, הוא כבר נשוי, אז יש לו פחות תאווה. הוא אומר להפך, דווקא לכאורה האדם יכול לחשוב שאשתו מעוררת אצלו את התאווה. יכול להיות שדווקא בתור עבד, הוא יכול כל הזמן להרגיש שהוא קדוש וטוב, הוא לא מכניס את הראש שלו לכל מה שקשור לנשים. וכאשר הוא מתחתן, הרב מסביר בספר, ביטוי מאוד חשוב של הרב בספר שערי אהבה ורצון. אז הרב כותב שמה ששני הדמיונות העיקריים של גברים שדופקים להם את השלום בית לגמרי, הדמיון הראשון זה שאשתי גורמת לי לביטול תורה, והדמיון השני זה שאשתי גורמת לי לפגם הבריאות. אומר הרב שאלה שני סוגים של דמיונות שיש אותם לגברים, זה דופק להם את חיי נישואים, צריך לצאת מהדמיונות האלה לגמרי. ואדרבה, מה שמסביר המגיד מקוז'ניץ, בפירוש שלו, הוא אומר שאדרבה, שעיקר התיקון של הברית הוא דווקא כאשר בן אדם מתחתן, כאשר אני מתחתן, אז ממילא אני משתמש באותו יצר, אבל אני לא יכול לתקן את היצר הזה לבד, דווקא כשיש שניים, כשיש איש ואשתו, ואז כביכול היצר מתגבר, דווקא אז בזכות האישה אני מקבל את אותו כוח, להתגבר על היצר ולתקן את הברית. אז עוד פעם, הוא גם אומר כאן את המילה יסוד בצורה מפורשת, אנחנו רוצים להציב את זה, את הפירוש שלו כנגד ספירת היסוד, והוא ממש אומר שהאישה היא עזרה לתיקון היסוד. כך הוא אומר שהעזר, העזרה של האישה זה לעזור לו לתקן את היסוד שלו. דיברנו קודם, הזכרנו את הפירוש של אוהב ישראל, שהפירוש של אוהב ישראל הוא של, אוהב ישראל הוא גם היה תמיד של רבי אלימלך מלשם. אוהב ישראל אמר שהאישה היא בעצם סוג של ראי לבעל. הוא אומר כאן להפך, הוא לא אומר להפך, אבל הוא אומר מפירוש, הוא אומר, האישה היא בעצם היא מעוררת אצל האיש את היצר, ויחד עם זה שאשתו של אדם מעוררת את היצר שלו אליה, אז היא גם נותנת לו את הכוח להתגבר על היצר, אם הוא רוצה, שוב, הכל תלוי ברצון. כמו שאמרנו, הרצון זה בקטר, אם הוא רוצה, אז בזכותה, דווקא כשהיא נפרדת ממנו, דווקא כשהוא מתאבה לה, דווקא בזכותה שלו תקוח להיות צדיק, לתקן, כתוב, אם הוא צדיק כי טוב, לתקן את ספירת היסוד שלו. זה גם חלק מהתכלית, שהשם ברא את העולם, ברא איש ואישה, דווקא משהו שיהיה צדיק יסוד עולם, זה התכלית של העולם. זה שיש צדיק, שאיש ואישה ביחד, את ספירת היסוד, מתקנים את הברית, אז דווקא זה יסוד עולם, זה הצדיק יסוד עולם, בשביל זה העולם נברא. אז את הפירוש הזה חיוונו כנגד ספירת היסוד, ואנחנו מגיעים לפירוש האחרון, הזמן שלנו גם עבר פה לפני כמה דקות, ננסה לסיים בזריזות. הפירוש האחרון הוא פירוש של החיזקוני, גם הוא אחד מהראשונים. החיזקוני מסביר שהעזר כנגדו, מגיע דווקא אחרי אותו ניסיון לא מוצלח שהיה לאדם עם כל האחיות והבהמות. הזכרנו קודם בהתחלה, שהזכרנו את הפירוש של הספורנו, שעד שהאישה נבראה לא הייתה לאדם קורת רוח. שאדם בא, אומרת הגמרא, על כל בהמה חיה באור. אוקיי, הוא התנסה, היו לו חוויות, היו לו התנסויות עם כל בעלי החיים שבעולם, אבל לא הייתה לו קורת רוח, הוא הרגיש, שזה לא זה, עד שהשם נתן לו את אשתו. הוא אומר שדווקא מתוך, שהאהבה הגדולה של האיש לאשתו היא דווקא מתוך כל ההתנסויות שהיו לו קודם. דווקא מכל הניסיון הלא מוצלח, היה לו טראומות, היה לו מלא הצעות שידוך, מכל הצעת שידוך כזאת שהייתה,
מכל אחד מבעלי החיים, שהיו הצעות שידוך בשבילו, מכל אחת מההתנסויות האלו יצא בטראומה. מכל התנסות כזאת היא רק גרמה לו להרגיש שזה לא זה. מיליוני חיות יש בעולם. אוקיי, והוא כל פעם מרגיש, הוא מנסה, אולי זה זה? זה לא זה. ופתאום, הגיע השידוך האמיתי. השידוך הנכון, הקדוש ברוך הוא מסדר לו אישה שהיא העצמה, הוא בשר מבשרי, הוא אומר, דווקא, אומר, זה בטבע של האדם, ככה מסביר. הוא אומר שדווקא על הרקע של אותו ניסיון לא מוצלח שהיה לו, דווקא על רקע כל הטראומות שהוא עבר בדרך לשידוך, זה מה שבעצם גורם לו שתהיה לו חיבה יתרה לאשתו. זה מה שמחזק ובונה אצלו את החיבה לאשתו. זה קצת עוד מזכיר לנו את הרמב"ן, אבל זה שונה. הוא אומר שכל מה שהיה קודם זה אך ורק בשביל שהאדם יעריך את אשתו, ושהאדם ירצה את אשתו. הרמב"ן גם דיבר על רצון. הוא אמר שצריך שיהיה פה איזה רצון, אבל כאן מילת המפתח היא חיבה. כאן מילת המפתח בסופו של דבר היא האישה, שאדם יחבב את אשתו. הזכרנו קודם את הביטוי מצא אישה, מצא טוב. בשביל שחיי נישואין יתקיימו כמו שצריך, הכרחי שאדם ירגיש שעיקר האובייקט בנישואין שלו זה האישה. מצא אישה. הביטוי השלילי הוא מוצא אני מר ממוות את האישה. לכן שאלו את החתן, ככה מסבירים, לכן שאלו את החתן בארץ ישראל, מצא או מוצא? האם היחס שלך לאישה, האם אתה נכנס לנישואין האלה מתוך מצא אישה, שמה שחיפשת זה אישה, וממילא זה גם מצא טוב, יהיה לך פה טוב נצחי, או שאתה רק מחפש את עצמך, שאתה רק מחפש את החוויה שלך, ולכן בעצם זה מוצא אני, כשמוצא אני זה מר ממוות, ואז את האישה, האישה זה איפשהו, זה תפל איפשהו. אז זה הפירוש שהוא כנגד הספירת המלכות, כנגד האישה, הפירוש של החזקוני, שבעצם כל התכלית של בריאת אישה בשלב הזה, היא דווקא בשביל שבסופו של דבר, האדם יחבב אותה. וזה הפירוש שכנגד ספירת המלכות, קיצרנו כאן מאוד, אז רק נעשה חזרה, נעשה קיצור נמרץ. עברנו כאן עכשיו, היו לנו כאן 10 פירושים, אני מסיים על זה, היו לנו כאן 10 פירושים, שראינו איך הם מקבילים נהדר כנגד הספירות. הפירוש הראשון היה בספירת הכתר, הפירוש של הרמב"ן, שהרמב"ן מפרש שהאישה נבראה, כל התהליך הזה היה בשביל שהחיבור בין האיש לאישה יהיה מתוך רצון. בחוכמה אנחנו שמנו את הפירוש של הספורנו, שהספורנו מסביר, שהבריאה הייתה בשביל שהאיש והאישה שיש שוויון, שלאיש תהיה בת זוג שהיא שווה אליו. בספירת הבינה עשינו את הפירוש של אוהב ישראל, של אוהב ישראל לאבטה, הוא מסביר שהאישה נבראה כדי להיות השתקפות לאדם, בשביל שהוא יתקן את עצמו. בדעת, בספירת הדעת, עשינו את הפירוש של אור החיים הקדוש, שאומר שהעיקר זה שתהיה הכרה פנימית, שעיקר היחס בין איש לאישה הוא דווקא שיש הכרה פנימית שהוא יודע לזהות את אשתו, הוא יודע לזהות את בת הזוג האמיתית שלו, והיא יודעת לזהות אותו, זה כנגדו, כנגדו, דהיינו מולו, שהם יודעים לזהות אחד את השני. בחסד שמנו את הפירוש של הרד"ק, שהאישה היא כדי שלאיש תהיה חברה, תהיה לו חברה שהיא תהיה בשבילו חברה. בגבורה שמנו את הפירוש של רש"י, שהוא אמר זכה עזר, לא זכה כנגדו להילחם. בספירת הלד שמנו את הפירוש של רבנו בחיי, שהאיש והאישה נבראו כדי שהם ידאגו אחד לשני, שהם ירחמו אחד על השני, כדי שתהיה דאגה הדדית. בנצח והוד, שמנו את פירוש רבי אברהם מבן עזרא, שהוא אומר שהאיש והאישה נבראו כדי לשתף פעולה, כאשר שיתוף הפעולה יקרו דווקא בהבאת הילדים לעולם, גידולם וחינוכם. בספירת היסוד שמנו את הפירוש של עבודת ישראל, המגיד מקוז'ניץ, שהוא מסביר שעיקר הבריאה של האישה היא בשביל לעזור לאדם, כדי לעזור לאדם לתקן את היסוד שלו, לתקן את הברית שלו. ובמלכות ראינו את הפירוש של החזקוני, שהחזקוני הוא מסביר שעיקר הבריאה באופן שהבריאה הייתה, היא בשביל שבסופו של דבר תהיה חיבה יתרה בין האיש לבין האישה, שדווקא אחרי כל ההתנסויות הלא מוצלחות, אחרי כל ההצעות השידוכים שהיו להם כל החיות שבעולם, אז שאחר כך הוא באמת יוכל לאהוב את אשתו באמת דווקא על אותו רקע, להרגיש שזאת הפעם, עצם מעצמיי, הוא בשר מבשרי.